ערב טוב. היה אדם שעבד בנמל חיפה. אדם שומר מצוות. יום אחד ניגש אליו מנהל העבודה שלו ומבשר בשורה די קשה לשמיעה. אומר מנהל העבודה, אני מצטער, הנמל נכנסת לבעיות כלכליות ואנחנו נצטרך כל העובדים, בלי יוצא מן הכלל, לעבוד גם בשבת. תחליט יקירי, או שאתה ממשיך לעבוד איתנו גם בשבת, או שאתה לא ממשיך לעבוד איתנו. תחליט מה שאתה חושב לנכון. הבחור שלנו התחיל להתלבט, מה אני אעשה? לעבוד בשבת, אני יהודי דתי, מה, אולי אני אבוא מערב שבת, מה אני הולך לעשות? התלבטויות מכאן ועד הודעה חדשה. הוא אמר, אני לא יכול לקחת את ההחלטה עליי. הוא החליט לנסוע לרב שלו, בירושלים. הוא ניגש לרב שלו וסיפר לו את כל הבעיה. לעבוד בשבת, לא שייך, אני יהודי שומר תורה מצוות. וגם אם אני לא שומר תורה מצוות, אני יהודי, ואני מבין ששבת זה הסמל של היהדות, מה אני יכול לעשות? הרב מסתכל עליו, מחייך. הוא אומר, תגיד לי, כמה אנשים יש בעולם? אמר לו, איש, אני לא יודע, אבל נראה לי כמה מיליארדים. שואל אותו הרב, אז יש לי עוד שאלה. כולם עובדים בנמל חיפה? אומר לו, הבן אדם, זה ודאי שלא. אמר לו, הרב, נו, אז אתה יכול להירגע. אתה רואה שסך הכל יש עוד הרבה מאוד אנשים. לא כולם עובדים בנמל חיפה. גם אתה תמצא פרנסה במקום אחר, אם לא יתאפשר לך לא לעבוד בשבת. שיהיה לך בהצלחה, תחזור למנהל העבודה ותגיד לו רשמית, אני לא עובד בשבת. והיא מה? שיהיה לך בהצלחה. הבחור הזה חזר לעבודה, מלא ביטחון, מלא רצינות, הוא מתייצב למחרת אצל מנהל העבודה. מנהל העבודה אמרנו, נו, מה החלטת? אתמול הוא זכר אותו, מתלבט, רועד, חושש. פתאום הבחור שלנו מסתכל לו ישירות בעיניים, אומר לו, מנהל העבודה, כמה אנשים יש בעולם? אומר לו, מה קשור? כמה מיליארדים? כולם עובדים במנהל נמל חיפה? אומר לו, לא. אומר לו, אז כנראה גם אני לא, כי בשבת אני לא מתכוון לעבוד. ברצינות, נחישות, הוא יודע מה הוא רוצה, הוא לא זז ימין ושמאל. מנהל העבודה, אולי מתוקף הרצינות שלו, אולי מהעוצמה הפנימית שהוא שידר, פתאום אמר לו, אתה לא רוצה לעבוד בשבת? טוב, אני מוותר לך, אבל רק לך, אל תעביר את זה הלאה. חיוך רחב, פנימי, התנוסס בתוך הפנים של אותו אדם. מה תראה איזה יופי. אתמול הוא לא היה מוכן לוותר לי. אני התלבטתי, אבל אדם צריך לדעת לקחת החלטות. תהיה רציני, תהיה עקבי. אני אומר לך, אנשים מאוד מעריכים, אנשים רציניים, עקביים. אם אתה מתלבט, מרגישים אותך. זה כמו כלב שמתקרב אליך, מריח אותך. אם אתה מראה לו שאתה מפחד, תיזהר. תראה לו מה קרה, זוז, מי מפחד ממך? בני מזל מאזניים, הבעיה שלהם. רגישים. לא יודעים מה להחליט, תחליט, לך על זה, יהיה בסדר. מזל מאזניים, חודש תשרי, מופיין על פי ספר היצירה הבאות למד. עוד שמתנוססת כלפי מעלה שמייצגת שאיפה. אני רוצה לנסוע לירושלים, לתל אביב, עוד עם הרבה מאוד עוצמה, אבל שים לב טוב לניואנס מאוד מעניין. מזל מאזניים, מופיין כצורתו כמאזניים. לכן זה חודש של דין, חודש של משפט. שמתחיל בתחילת החודש עם ראש השנה, ויקיריי, ראש השנה זה רק סימבול, אבל זה יום הדין הגדול והנורא, כך קורא לזה הזוהר. למעשה שני חגים של ראש השנה. הדור הראשון, היום הראשון, נקרא דינה קשיה, אומר הזוהר. היום השני כבר קצת יותר רגוע, דינה רפיה, אומר הזוהר, רפוי יותר חלש. מה הרעיון העמוק שעומד מאחורי זה? שימו לב טוב, כל בני מזל מאזניים, או למעשה כולנו, לדעת כלל אחד, כל ההתחלות קשות. מה זאת אומרת קשה? חסד, אהבה, רוח זה זרימה, מים. דין זה קשה. קושי, כלי, סגירות. ולכן, כל ההתחלות קשות, מכיוון שככל שעולים כלפי מעלה, ההתחלה היא מאוד מאוד דומיננטית. ולכן, הראש של האדם זה חלק הגוף אולי החשוב ביותר אצלו. ממילא, כל הגוף יכול להיות מרוסק. אם הראש בסדר, אז הכיוון נכון. אותו דבר, אם אנחנו לוקחים למעשה את השנה, היום הראשון של השנה זה יום הדין הקשה ביותר. זה יום שבו מדקדקים הכי הרבה יותר. אם יש פסגה רוחנית, הצדיקים שנמצאים למעלה, האלוקים כבר גילה לנו שהוא מדקדק עם הצדיקים כחוט השערה. למה? אתה נמצא למעלה, אתה נמצא בפסגה, שם הזכוכית מגדלת הגדולה ביותר. כמובן שכדאי להיות שם. כי מי שנמצא כמו בבורסת היהלומים ברמת גן, למעלה בפנטהאוז, כל אחד מאיתנו היה רוצה להתחלף איתו. ככל שאתה עולה בקומות, אני רק לא מזמן הלכתי
לחנוכת הבית בבורסת הילמין ברמת גן. איזה מקום. די נחמד. אמרו לי, אתה קונה משרד יותר גבוה, יותר גבוה. אתה משתדרג, סימן שאתה שווה יותר. אותו דבר גם ביהדות. ודאי שאם אתה נמצא למעלה, שווה להיות למעלה. אבל אתה בסוכרית מגדלת. אין ספק שככה בכל דבר בחיים. אם הרמטכ"ל יסתק כהוא זה, זה הרבה יותר חמור מאשר חייל זוטר. אם מנכ"ל של חברה חס ושלום פוגם, אז מילא זה לא כמו שעובר שכיר במפעל פגם. אבל ככל שעולים יותר למעלה, יותר מזוכח, יותר עדין, יותר דין. לכן, אתם יודעים מה המקום הגבוה ביותר בעולם? סתם אני דרך דבר מעניין, חשבתם על זה פעם. למה קוראים לזה שאנחנו עולים לארץ ישראל? או מי שלא רוצה, הוא יורד מארץ ישראל. למה קוראים לזה יורד או עולה? וכי ארץ ישראל זה המקום הגבוה ביותר טופוגרפית בעולם? הרי ודאי שלא, נכון? אז מדוע קוראים לזה שאני עולה לארץ ישראל? כיוון שיש מושג שנקרא מעלים בקודש ולא מורידים. העלייה בקודש היא עלייה מארץ נחר לישראל. אנחנו עושים עלייה לרגל לירושלים. בתוך ירושלים יש עלייה להר הבית, לבית המקדש, והמקום המקודש ביותר בעולם הוא הפסגה, תוך הר הבית, דבר שנקרא קודש הקודשים. שם הדין הגדול ביותר. אף אדם אסור לו להיות שם חוץ מהכהן הגדול ביום אחד בשנה. יום כיפור. סטייה קטנה במחשבה. בום, הכל נגמר. ולכן, לדעת, כל ההתחלות קשות, מידת הדין. אתה רוצה לפרוץ דרך חדשה, אתה רוצה להתחיל אתך חדשה, תהיה מוכן לקשיים. בים, הגלים רק בהתחלה. אחרי זה, הרבה יותר רגוע. נמשיך אחרי זה, מי איתנו על הקו. ערב טוב. שלום. וברכה. אני אבא. כן, אבא. והשאלה שלי היא כזאת, אני כל החיים גדלתי במחשבה שאני בת מזל מובניים. כן. והיום אני בת 24, לפני כמה שנים התחלתי ככה להתוודע יותר ליהדות, וגיליתי שלפי התאריך העברי אני בכלל מזל הקרב. עכשיו, אני לא יודעת, אבל נורא קשה לי לקבל את זה ככל שאני מנסה, כי אני מאוד מחוברת לתכונות של מזל מאזניים. אני, כל הווייתי זה מאזניים. וככה, הייתי רוצה לשאול, אחת ולתמיד, האם התאריך הלועזי קובע או העברי קובע, והאם אני מאזניים או הקרב, והאם זה יכול להיות שניהם ביחד? הבנתי, אבא. אני מאוד מודה לך על השאלה. אני מקווה שאני אוכל להתמקד אך ורק בשאלה שלך ולא לגלוש, כי הנושא שאתה העלית אותו הוא מאוד מאוד חשוב לכמה היבטים. לא דווקא מזל לועזי או עברי הוא העיקר, אלא אני אסביר למה אני מתכוון. קודם כל, אין ספק שאם את חשבת, הרגשת, הבנת, שאת מזל מאזניים עד היום, אז יש דבר שנקרא נבואה מגשימה את עצמה. אם אני חושב כלפי עצמי דבר מסוים, יהיה לי קשה מאוד לשנות את זה. אני שמעתי פעם על איזשהו ילד שפשוט מאוד הוחלף בבית החולים עם הוריו. ופשוט מאוד החליף אותו עם תינוק אחר, והוא גדל במשפחה אחרת. הוא כל כך התרגל למשפחה שלו, שאחרי זה שאמרו לו, זה לא אמא שלך, זה לא אבא שלך, היה לו מאוד קשה לקבל את זה, כי הוא התייחס אליהם, אהב אותם, הרגיש להם כמו ילד. אז ככה שביהדות זה נקרא גרסה די ינקותה. הגרסה הראשונה היא מאוד מטביעה את הרושם הראשוני החשוב על האדם. לכן, זה שאת מזדהה עם בני מזל מאזניים, שאפילו את רואה תכונות של בני מזל מאזניים אצלך, אין זה שום בעיה. באופן כללי, ייתכן שככה את, נקרא לזה, המחשת עצמך והפנמת את זה במלג אחינת כזאת, או שלא, בלי שום קשר. כיוון שביהדות אנחנו יודעים שיש שני התאריכים הם נכונים. רק אנחנו מתייחסים יותר לתאריך העברי. מכיוון שכך על פי הקבלה היא השפעה יותר העמוקה של הנפש. זאת אומרת, למשל טיפוס כמוך צריך טיפה להיות פחות ביקורתי. או קצני לפעמים. או בוא נקרא לזה ככה, קצת פחות פגיע ויותר מה שנקרא מקבל. ולכן השילוב של שני הדברים, של גם הקרב וגם אוזניים, הם שני שילובים מאוד מאוד מעניינים. רק צריך לדעת שזה שאת מזדהה עם אוזניים, אין עם זה שום בעיה. ייתכן מאוד שאצלך באמת האופק, ככה זה נקרא ביהדות, שזה למעשה התאריך הלועזי, הוא יותר משפיע. וכמה שהזדהית עם הזמן, את הפנמת את זה והפך להיות חלק בלתי נפרד ממך. אבל כן כדאי לך ללמוד קצת על מזל הקרב, לראות שאם אלו הן לא תכונות חבויות אצלנו. מה זאת אומרת? לפעמים, אתה רואה אדם שהוא מאוד רגוע, מאוד שלם, מאוד נחמד. כל עוד לא ראית אותו בניסיון, החיה שבו לא יצאה החוצה. מבחוץ הוא רגוע שלהם עם עניבה מאוד עדין. פעם אחת תעצבן אותו, או תיגע לו בנקודות רגישות, פתאום אתה רואה אדם אחר לגמרי לפניך. לפעמים זה קורה אצל כל אחד מאיתנו ואני נבהל. מה זה אני? אני לא מאמין. לכן,
צריך ללמוד גם על ההיבטים החיצוניים, מה שקרה בשעת רגיעה, בזמני שלום, איך אני מתנהג, שזה אולי יצליח באמת יותר מזל מאוזניים, אבל להפנים גם לפעמים את התכונות אופי של הקרב, להיזהר שלא יתעוררו אצלי בשלב יותר מתקדם בחיים. בסדר רבה. זאת אומרת ש... עוד שאלה קטנה, כן. נגזרת של התשובה שלך. זאת אומרת שאני גם וגם, או יותר הקרב פחות מזניים. זאת אומרת, נכון. אני רוצה לדעת, מחר אני קם הבוקר, אני יודעת איזה מזל אני. ואני לא יודעת את זה היום. אז לפי התשובה של הרב, אני יותר הקרב, אבל מושפט ממזניים. נכון, מחר קם בבוקר, ואת מזל טוב, את בת מזל הקרב. ממילא. לא קרה כלום, יהיה בסדר, יש תכונות טובות לכל מזל, ודאי גם למזל הקרב. אנחנו נדבר על זה בתוכנית הבאה, אז ככה שאת תראי שמזל הקרב יש לו תכונות יפהפיות, ואולי אפילו תזדהי איתם, אם את תשמעי. כי תסכים איתי הרבה פעמים שאנחנו שומעים כל מיני מזלות. אני אומר, בוא נה, המזל הזה, מה זה מדבר עליי? אז אני מתחיל לקבל פציל אישיות, אולי אני הקרב, אולי אני סרטן בכלל. האמת, שמעתי את הרב פעם שעברה, והוא מדבר על אדר או על ניסן, ואני נראה לי שאני בכלל תלה, או שור. אז החלטתי שאני גן אחרת אחד שלם, וזה נפלא. אבל באופן כללי, לדעת שאת מזל הקרב, יש לך השפעה של מאזניים, ייתכן מאוד שעם הזמן, עם השנים, פשוט את נדבקת יותר למידות האלה, אולי באמת יש לך אופק של מאזניים יותר דומיננטי, ככה שאת בת מזל הקרב, עם השפעה מאוד עוצמתית כנראה, של מאזניים, או בכלל, כל החיים בעצם הם מזל אחד גדול, שמשתנה גם מתקופות בחיים. עד עכשיו, זה מה שהיא. בעזרת השם, מפה והלאה, שלך רק מזל טוב ובשורות טובות. בסדר, גמור, תודה רבה. יופי, שלך בהצלחה. לכן, בני מזל מאזניים, קוראים לזה חודש תשרי, שימו לב טוב. בקבלה יש דבר שנקרא אור ישר ויש אור חוזר. מה הכוונה אור ישר ועוד חוזר? אור ישר הוא תמיד הולך קדימה. ולכן של חודש האביב, סדר המילה אביב, א', ב', זה סדר עולה. א', ב', ג' וכן הלאה. זה נקרא אור ישר. תשרי, תף, שין, ריש, אנחנו נסוגים אחורנית. ולכן זה חודש יותר של מידת הדין, יותר חודש של תקיפות. אבל זה טיפ שאני רוצה לתת לכל אדם שרוצה ללכת בדרך רוחנית כזו או אחרת. כל אדם שרוצה לבחור לעצמו דרך חיים שונה ממה שהוא עושה עכשיו וקשה לו. אז סליחה שאני אומר את זה, אני רוצה לגעת דווקא בעניין של חזרה בתשובה. למרות שאולי זה לא רק קשור לזה, אבל כמה שזה קשור לליבנו, הייתי מאוד רוצה לשתף אתכם. יש הרבה בעלי תשובה. שאני אומר, תראה, כבוד הרב, התחלתי לחזור בתשובה. אתה יודע מה, פתאום התחילו לי כאלה בלגנים, צערות, עניינים. לפני שחזרתי בתשובה, לא יודע, חיים זרמו הרבה יותר בקלות. פתאום אני חוזר בתשובה, שלכאורה היה אמור להיות שעכשיו ייפתחו השערים, אתה יודע מה, שטיח, אדון נפרס לפניי, אופנועים מלווים אותי, שאני חושב, בואו יצא לי טובה, רגע, רבנו שלם, חזרתי בתשובה, בוא נה, סדר לי את החיים, עבודה, הכל, מה, לא מגיע לי? לפני שחזרתי בתשובה, עשיתי בדיוק ההפך מה שאתה רצית, אתה יודע מה, לא היה לי רע. פתאום אני חוזר בתשובה, בדיוק אז נהיה לי רע? סימן שאלה אחד גדול, מה קורה פה? יקיריי, תבינו טוב. ישנם מספר כוחות שפועלים בעולם. האלוקים ברא זה כנגד זה, לבחור לנו, לתת לנו אפשרות. טוב ורע, אמת ושקר. שימו לב טוב. שוב אני אומר את זה מנקודת מבט ראות יהודית, תקבלו או לא, זה מכל בחירה שלכם. אבל על פי עדות אנחנו יודעים, אדם שלא היה קשור למערכת רוחניות יהודית. כל זה ברחוב אדם שרחוק מתורה ומצוות. למעשה, הוא לא היה בדיוק בזכות, אם יש חשבון בנק כזה של זכויות, הוא לא היה בזכות יחסית למצב השלילי של המעשים הפחות טובים שלו. ולכן, תחשבו שהיה אדם מיליונר. היה לו חשבון בבנק דיסקונט. צורך העניין, לא שאני אעשה פרסומת לי כזה בנק אחר, תבחרו מה שאתם רוצים. אבל היה לו חשבון בבנק דיסקונט. הוא מיליונר. יום אחד מחליט, די, סוגר את החשבון, החלטתי לעבור לבנק לאומי. אם הוא היה מיליונר, והכי נראה לכם, שמנהל הבנק דיסקונט ישחרר אותו ככה חופשי, ודאי שלא. חבל לו להפסיד כזה קליינט. אז הוא גיד לו, חבוב, מה חסר לך? שער איתנו. כאילו, אתה רוצה מזרון ים, קדום, מתנפח, מגבת, ניתן לך מה שתרצה. מה רע? למה אתה עוזב אותנו? ואם הוא בכל זאת יהיה מאוד מאוד רציני, אני עוזב. מנהל הבנק, לפחות, פתח שני חשבונות. תשאיר אצלנו, פתח עוד חשבון. אבל אל תעזוב אותנו. עכשיו, שימו לב טוב, יקיריי. אני אומר את זה משהו מהלב. סליחה, אם אני חס ושלום, פוגע מישהו, לא מתכוון לזה חס ושלום. אבל למעשה, תבין דבר אחד. אדם שהיה עד היום מחוץ למערכת של רוחניות יהודית. ודאי, שמאזן הזכויות שלו הוא פחות טוב, אולי יותר דיוק, אני אומר על עצמי לפני שחזרתי בתשובה, הייתי מיליונר בעבירות, ממילא. יום אחד אני מחליט, סוגר את החשבון בבנק של היצר הרע, עובר לי יצר הטוב. נראה לכם שמנהל הבנק שלי עד היום, יצר הרע שלי, ישחרר אותי ככה בקלות. הוא ינסה לפתות אותי מכל מיני כיוונים, מה חסר לך, אתה רוצה עבודה נסדר לך, אתה רוצה זה, אני אתן לך.
ואם הוא יראה שזה לא הולך, אז ממילא יתחילו הקשיים. כי הקשיים נובעים משתי סיבות עיקריות. א', לבדוק אותי. אתה מאמין באמת או לא? לא רק שקל או כיף, אז נבחן את האמונה. החברים הטובים נמדדים מתי שאדם חולה, לא מתי שיש מסיבה או יום הולדת, כי אז כולם באים. ולכן ההתחלה היא חבלי הלידה של הניתוק מהעבר הפחות חיובי שהיה ליד היום. ומלא הקשיים בהמשך, זה רק איזושהי התחלה קשה, שכמו שאדם שלמעשה מתחיל ללכת, הוא נופל בהתחלה, קשה לי יותר. אבל לדעת, אם אתה תהיה עקבי, אם אתה תהיה החלטי בין מזל מאזניים, תצליח הרבה יותר. שלום מאזין. כן, שלום וברכה. שלום. שלום מאזינה, כן. כן. אני נולדתי בתדווה בתשרה. כן. והבעיה שלי, שאני, יש לי נטייה לקיצוניות. כן. לקחת דבר מסוים, להתלהב ממנו בטירוף, ויומיים שלושה אחרי, בדיוק לצד ההפוך. להרגיש את אותה תחושה הפוך. כן. אז מה הבעיה? את לא רוצה. אז ככה, אני מתקשה בבחירת בן זוג למשל. הבנתי. תראי, באופן כללי זה מאוד מאוד אופייני לבן מזל מאזניים או בת מזל מאזניים, ההתלבטויות האלה. והם אלה כמה שמתלבטים, לפעמים פתאום נוטים לצד אחד מאוד חזק ולצד שני למחרת בצד שני. צריך ללמוד לאזן את המערכת. זאת אומרת, לדאוג לא להתלהב מצד אחד ולא להתאכזב מצד שני. זאת אומרת, יש כלל אחד מאוד פשוט. כגודל הציפיות, ככה גודל האכזבות. זאת אומרת, לשמור לפחות לתקופה. תמיד אנחנו ממליצים כעבודה רוחנית לקחת 40 יום של עבודה. ב-40 יום האלה אני דואג לעצמי לא להתלהב מדי ולא להתאכזב מדי. כדי שאני אכנס לאיזשהו הרגל מסוים, שהרגל הופך להיות טבע. זאת אומרת, התכונה אותי איננה חיובית במיוחד, מכיוון שסך הכל אני בסוף לא מגיע לשום כיוון. כי אם אני רץ מהר, פתאום נעצר לגמרי, או שאני מתלהב מאוד, ואחרי זה נהיה דיכאוני, אני למעשה לא מתקדם בצורה נכונה וישרה. לכן, יש הבדל בין ריצה לטווח קצר לריצת מרתון. מה זאת אומרת? ריצה לטווח קצר נותנים את כל הכוח ואת מגיע. ריצת מרתון צריך קצב אחיד לאט לאט. ולכן, אם את מרגישה שאת מתלהבת מאוד, תנסי למתן את זה. תשקלי את כל הצדדים, כי זו דווקא תכונה מאוד חזקה של בני מזל מאזניים. הם שוקלים מאוד מאוד בצורה יסודית את כל הדברים. תנסי לראות, בסדר, אני מתלהבת מצד אחד. מה החסרונות של הדבר הזה? אין דבר שאין לו חסרונות. ולכן אני מחפש גם את החסרונות וגם את היתרונות. לשני הצדדים. זאת אומרת, אם אני מתלהבת מאוד, לחפש את החסרונות. לאזן את עצמי. אם אני מאוכזבת מאוד, לחפש את היתרונות. זאת אומרת, לראות שזה לא שחור בדיוק כמו שאני חשבתי. אני לא יודעת מה. יש דברים הרבה יותר נורים, הרבה יותר חמורים. וזה יחסית למה שאני חשבתי, זה פחות גרוע. לכן שתי עבודות אני אתן לך. עבודה אחת זה באמת לאזן. עבודה שנייה זה לפני שאת נכנסת לסיטואציה. שאת יודעת, פה אני מוכזבת מאוד, או פה אני מתלהבת מאוד, להכין את עצמי בדיוק לצד השני. מה הכוונה? אם אני עכשיו הולכת להתקבל לאיזושהי עבודה מסוימת, אני חושש מאוד, אני מפחד מאוד, אני משחזר לעצמי בראש להיות כביכול פסימי. יקרה גרוע, לא יקבלו אותי, יזרקו אליי עגבניות, יזרקו לי את הדלת בפנים, יבעטו לי, ישפכו אליי מים, לא יודע מה, דברים הכי נורים שאפשר. ואז פתאום זה לא יקרה. אני אראה עצמי, יום, אתה דווקא, נחמד. איזנתי את עצמי. מצד שני, אם אני מתלהב מאוד מבחור מסוים, מתלהבת מבחור מסוים, מתלהב מבחורה מסוימת, פתאום אני מתרגש מאוד, אני רוצה מאוד מאוד מאוד, תירגע, נהיה משהו טוב בשבילך. בסדר, התלהב אותך מעכשיו. לך דרך הוא יהיה עוד 10 שנים, עוד 5 שנים. בסדר, אז ראית רק את התמונה החיצונית. לך תדע מה הולך לבד מפנים. להרגיע את עצמי. ואז ממילא, אם אני למעשה מכין את עצמי לצד השני, זה בעצם מחזיר אותי לאיזון הנכון. אוקיי, גם לקחתי את הרעיון של 40 יום שאתה אמרת, אז זה באמת להוריד את ההתלהבות, כי מה שקורה אני נוטה להתלהב ולספר ולשתף את כולם וזה, ואז פתאום אני מאכזבת את כולם. אז באמת לקחת את זה קצת יותר, לשמור לעצמי לפחות לתקופה של 40 יום לפני שאני נכנסת למשהו, לאיזשהו רעיון מבריק שעולה. גם סתם ככה. אוקיי, תודה רבה לך. אני רק רוצה לדבר אחד, כבר כיוון שאלת את זה, דבר מאוד מאוד חשוב. סתם ככה, בהתחלה לא כדאי לספר לאחרים. ביהדות יש כזה עניין, למשל, שהאישה עד שלא ניכר ההיריון שלה, לא מגלים שהיא בהיריון. זאת אומרת, כיוון שאני מפחד לפעמים, שאם אני מספר את זה, יש גם מושג של עין הרע. יש אנשים שעיניהם צרה, ולכן לא כדאי לי לא לספר לחיוב או לא לשלילה. זאת אומרת, להשאיר את האיפוק אצלי, וחזל כבר לימדו אותנו שאין הברכה שרויה, אלא דבר הסמוי מן העין. להתאפק, ולהגיד לקדוש ברוך הוא, כמה שקשה להתאפק, אני רוצה לספר, ת,
תעזור לי כמו שאני שובר את הטבע שלי, שישבור את הטבע, שהדברים יסתדרו כמו שאני באמת רוצה באמת. בסדר? אוקיי, תודה רבה לך. שלך בהצלחה. בני מזל מוזניים צריכים ללמוד להחליט דברים. להפסיק להתלבט. להפסיק לחשוב, יהיה ככה, יהיה אחרת. להחליט החלטה וזהו, מה שיהיה. כי אם אני מתלבט למעשה, אני לא מתקדם לשום מקום, אני תמיד יחשוש, אולי עשיתי את הבחירה נכונה, אולי עשיתי את הדבר נכון, אולי הייתי צריך משהו אחר, וכן הלאה וכן הלאה. לכן בני מזל מאזניים צריכים לדעת, יהיה לנו לפעמים קשיים בהתחלה, אבל כמה שעות למד יהיה הדומיננטית אצלהם, הם שואפים מאוד קדימה וזה טוב מאוד, אבל להיזהר בדיבור. מכיוון שהם מזלות אוויר, מזלות אוויר הם טובים מאוד בדיבור, בתקשורת, הם צריכים להיזהר לא לשקר. הם צריכים, בגלל שהם רוצים שהם לא ייפגעו, או שההחלטה שלהם תצא טובה, הם לפעמים מעקמים את המציאות כמו שהם היו רוצים שהיא תראה. ולכן, להיות יציבים, להיות ישרים, ולהיות מה שנקרא מאוזנים. זה דבר טוב להיות מאוזן. אבל מצד שני, הם יכולים לעכב את עצמם מהצלחה. יש לנו מישהו על הקו? כן. שלום וברכה. שלום. וברכה. שמי אור, אני מאזור המרכז. כן. כבר מהאם שלי שומעים את הבעיה שלי, את האמת. אני במזל מוזניים נולדתי, ושמתי לב במהלך כל החיים שלי שאני מצטערת, אני קצת מתרגשת. יש לי קושי בקבלת החלטות, ומזל מוזניים הם מאוד ידועים בקטע הזה שקשה להם להחליט, הם כל הזמן מעססים, הם לא יודעים מה לבחור. הבעיה שלי ש... גם עד שאני בוחרת, אני מצטערת על מה שאני בוחרת. אני תמיד אחרי זה אומרת, וואי, חבל שעשיתי ככה, הלוואי והייתי עושה את זה אחרת. עכשיו, לי מאוד קשה להתמודד עם זה. כל החיים שלי אני נמצאת בתסבוכים בקטע הזה, שמאוד קשה לי להגיע להחלטה. וגם מתי שאני מגיעה להחלטה, אז אני לא יודעת אם זה היה נכון או לא נכון. איך יודעים מה נכון, מה לא נכון? אני מבין, אני מאוד מודה לך על השאלה. אני כבר אומר לך ש... צריך לדעת שאת מצד אחד מתלבטת, מצד שני את מאוד תקיפה. כי השם אור למשל, זה שם חזק. זה שם שקצת גם מידת הדין. לכן את לפעמים אולי תובענית מדי מבחינתך, את רוצה שדברים יסתדרו כמו שאת רוצה. נכון. זה דבר חיובי, אבל באופן כללי, אם אני רוצה להצליח בחיים, צריך לדעת, כמו שאמרתי אולי באחת התוכניות, שכל בחירה תגרור אצלי למעשה הפסדים מצד אחד, רווחים מצד שני. אין אף פעם החלטה מושלמת. גם ששופט צריך להגיע למשפט ויש לפעמים איזשהו תיק כזה או אחר, הוא מאוד מתלבט לפני שהוא מחליט ומכריע בצורה שהוא צריך להכריע, וגם אחרי שהוא הכריע הוא אף פעם לא יכול לדעת באמת האם זו הייתה החלטה נכונה או לא. ולכן, ההצעה שלי היא כזאת, לשקול טוב לפני שאני מחליט, לעשות אפילו רשימה. בני מזל מאזניים הרבה פעמים אוהבים לראות דברים כתובים, מסודרים, זה נותן קצת מה שנקרא מסגרת בחיים. תעשי לעצמך טבלה. פלוסים ומינוסים, יתרונות וחסרונות. תראה, מה שאתה אומר, אז בסדר, לגבי החלטות מאוד מכריעות, אז באמת אני יושבת עם רשימות, אני כבר הרבה זמן נמצאת במזל הזה, ואני כל החיים יהיה במזל הזה, במזל מוזניים, והם ידועים בזה. אני עושה את זה באמת בהחלטות מכריעות, אני באמת יושבת ורושמת את הפלוסים והמינוסים. העניין כאן שגם בדברים קטנים בחיים, אפילו אם כן לעלות על האוטובוס הזה, או שאני אחכה, או דברים אפילו קטנים, לוקח לי הרבה זמן שאני מחליטה לעשות אותם. ולפעמים זה ממש משגע, כי גם אחרי שאני כבר בוחרת, אז אני אומרת, כאילו חבל שלא עשיתי משהו אחר. אני רוצה שאת נשואה או לא? לא, אני רווקה. אז אולי זה אחד הסיבות, אני אסביר לך מה אני מתכוון. נישואין מאוד מאוד מקרקעים את האדם. לכן צריך להיזהר בין מזל מאזניים או בת מזל מאזניים, לא לעכב יותר מדי את הנישואין, לפעמים רוב ההתלבטויות שלהם הם נשארים הרבה מאוד זמן, מה שנקרא טיפה, לבד. לכן במקרים האלה למצוא בן זוג יכול מאוד מאוד ליישר אותי, כי פשוט מאוד יהיה לי את החצי השני שלי. אני הרבה יותר שלב, הרבה יותר שלם, ויהיה לי גם עם מי להתייעץ. אבל פשוט מאוד המתנה לבני מזל מאזניים, לחיות בהווה. זאת אומרת, להתחיל לחשוב אחורנית. תראה, הרבה מחלט החלטות, ודווקא היו בסדר גמור. אז למה לחשוש שההחלטה שלי לא תהיה נכונה? להחליט וזהו. אני עולה על אוטובוס... למה אני תמיד מצטערת? למה אני תמיד מצטערת על מה שהחלטתי? למה היא אומרת, אוי, חבל שלא עשיתי את זה, חבל. כאילו, אני יכולה לתת לך אין ספור דוגמאות של החלטות, אבל
תמיד יש בי את התחושת החמצה הזאת שהייתי צריכה להחליט אחרת, הייתי צריכה ללכת למקום הזה ולא לעשות את הדבר הזה. ולכן אמרתי שיש כלל ביהדות הרי שלא בוכים מהחלב שנשפך, זאת אומרת לחיות בהווה, והכוונה היא שפשוט מאוד תמיד אני יכול לחשוב על זה, ואוי ואבוי, אני אומר לך, אוי ואבוי, עם מה היו עושים כל הזוגות הנשואים? שזה מחשבה שעובר להרבה בראש. אולי אני צריכה להתחתן איתו, אולי אני צריכה להתחתן עם מישהו אחר, וחס ושלום, אני יכול להרוס לי את כל העושר והשמחה בחיים. לכן פשוט להתחנך. עשיתי וזהו, כי מבחינתי כבכל נמחק העבר. ואולי הקדוש ברוך הוא זה שהוליך אותי באמת להחליט ולבחור את הבחירות הנכונות הללו, כי סך הכל אין ביהדות כבכל לא טוב. כל החלטה שלי היא נכונה בהתאם לאותו מצב. וממילא, אם אני אדע להסתכל על העתיד, ולדעת שסך הכל אני חיה בהווה ומה שהיה היה, נמחק. לכן התורה התחילה באות בית. התורה התחילה באות בית כביכול סגורה משלושה כיוונים, עם מסתכלות רק קדימה. מה שהיה, היה, לא מעניין אותי. כי תמיד אני יכול להתלבט. וממילא, לעבוד על עצמי. אני תמיד אומר, כדי לקחת 40 יום לאימון, שלפחות 3 פעמים ביום. תחליטי, בלי שום היסוס. החלט נגמר, אני לא חושב, סגרתי את הקייס הזה, אני מתחילה דבר אחר. לא חוזר, אני אולי ככה, אולי אחרת. לא לתת למחשבות להשתלט עליי, אלא למעשה להחליט, להסתכל קדימה, ופשוט לדעת, זו הייתה ההחלטה הכי טובה באותו רגע. אולי לאבא, אני אחשוב. אם אני כבר מגיעה לאיזושהי החלטה, אז בעצם אני אמורה למחוק את כל המחשבות שבאות לי אחרי זה, ולא להיכנס אם עשיתי נכון או נכון, העיקר שהחלטתי. נכון. ותדעי לך שכל מה שיקרה בסופו של דבר... מזל מאזניים לעשות את זה. בסדר? אבל אני אגלה לך, גם אני בן מזל מאזניים. ואני אומר לך שחיים מזה. אז אתה בטח מבין על מה אני מדברת. אני ודאי מבין, אבל באופן כללי... אני גם לא חושבת שאם אני אתחתן, זה ייגמר. כי ברגע שאני אתחתן, אז יהיו לי התלבטויות אחרות. אם כן לרשום את הילד בבית ספר הזה, או לא לרשום את הבית ספר. אבל תראי שמשהו מתרחש אצל האדם אחרי חתונה. אם היהדות אומרת שאדם הוא רק חצי גוף, פלגה דה גוף, הכל לזעזור, אז מחצי בן אדם מה אני יכול לצפות? אדם שלם נראה אחרת, מרגיש אחרת, גם מתפקד אחרת. ואת תראי שבשלב מסוים בחיים, פתאום משהו אצלנו כאילו נהיה כבד יותר. למה מבוגרים נראים יותר כבדים? הם יותר כבדים, אבל הם יותר מיושבים. ולכן, זה שאדם מתלבטת, זה טוב, זה נחמד, אבל מה אתה? תתחיל להתאמן. פשוט מאוד 3 פעמים ביום. תחליט החלטות בלי שום מחשבה אחורנית. זה 3 פעמים ביום, למשך 40 יום, ואז מלא, את יצאים מהמצב הזה, למרות שלדעת ששוב, ההתלבטויות הן לא תמיד שליליות, אבל אם זה מעכב אותי, לא לתת לזה. בסדר? זה נשמע כאילו אתה אומר שזה סוג של הרגל, אבל זה משהו שטבוע במזל. נכון, אבל אנחנו אמרנו שהרגל נעשה טבע, ויש גם טבע שני. זאת אומרת, אני יכול לשנות את המזל שלי, גם אם נולדתי בכזה מזל. בסדר? תודה רבה. זאת אומרת, להתלבט, להחליט, ופשוט... ולהחליט. העיקר שהחלטתי, זה העיקר. העיקר שהחלטת, נכון. טוב, אני רק רוצה לציין שיש לכם תוכנית נפלאה. יופי, תודה רבה. אני ממש נהנית לראות אתכם. תודה רבה, רבה. להתראות. תודה רבה, להתראות. יום טוב. אולי אז באמת לסיום אנחנו נגיד רק מילה אחת. למעשה אולי נשתמש במאזינה שאמרה לנו שמה, זה המזל שלי. נכון שזה המזל, אבל זה תלוי בי איך אני אתה אותו. הגמרא אומרת, אדם שנולד במזל מאדים, יהיה שופך דמים. אבל איזה שופך דמים זה תלוי בידיים שלו? יכול להיות רשע, שופך דמים רוצח. הוא יכול להיות גם בינוני שוחט, אבל הוא יכול להיות צדיק ולהיות מוהל. שאלתי פעם איזה בחורה, אז מה אני אהיה כבוד עליו? שוחטת? מוהלת? מה אני יכול להיות? היא אמרה פשוט מאוד, אולי תהיה אחות, צעתי מנתחת, אבל ודאי אני יכול לעטות את המזל שלי לטוב ולאו דווקא לרע. שיהיה לכם בהצלחה, כל טוב.